יותר לאדם מן היישוב, פינתנו הקבועה, היום אנחנו משוחחים עם שמעון גרינהויז. שלום. בוקר טוב. מותר לומר בן כמה אתה, נכון? מותר ואני גאה בזה. אני בן 88. ועדיין מלמד? עדיין מלמד. בדרך שלילית אני אומר שאני בן 90 מינוס מינוס. טוב, מתמטיקאי. ואני מודע לזה שזה לא המינוסים היחידים שלי. יפה. טוב, אתה מורה כבר כמה? 70 שנה. 70 שנה. עם 25,000 בוגרים. וואו. המון. ואתה מלמד בעיקר 5 יחידות? מלמד 5, אבל גם מפעם לפעם 4 וגם 3. מה יותר קשה, ללמד 5 יחידות? אין לי בושה שאני מלמד גם 3 יחידות. אני גם גאה בלימוד של 3 יחידות. מה יותר קשה, ללמד את המצטיינים 5 יחידות, או להחדיר את... או את אלה שממש לא רוצים ללמוד מתמטיקה ונקלעו ל3 יחידות? אני חושב שבכל תחום יש את הדברים החיוביים והדברים הקשים. אבל הרעיון המרכזי והעיקרון לגרום לתלמיד לאהוב את המתמטיקה, לא לפחד ממנו. וזה מצליח? או שגם אחרי כמה שנות לימוד אנשים אומרים לך, היה נחמד, אבל מתמטיקה אני לא אוהב. מה זה המשפט הזה? מה זאת אומרת לא אוהב? זה ניסיון לעורר פרובוקציה. כן, לגרום לכך שהוא לא יפחד מהמתמטיקה. לא הכל בחיים אנחנו אוהבים, אבל אנחנו מקיימים דברים ולא להישבר. מה במיוחד? דרך אגב, אני בבית ספר רב תחומי עמל בית פתח תקווה, שהמנהלת גברת סיגל רוזן. ואני עד היום משתתף, לומד מתמטיקה. אני משתתף בקהילת מועדון 5 מתוקשבת, בשיתוף של קרן טראמפ ואוניברסיטת חיפה. אוקיי. בהדרכתם של... אנה וקנין, סופיה וגיאורה, ואני מחכה הקרדיטים. לכל פגישה, אני מחכה לכל פגישה ממש... יפה, עכשיו תגיד, אתה יש לך פרספקטיבה של 70 שנה, זאת אומרת, למעשה לימדת עוד בימי המנדט הבריטי. האם זה נכון מה שמרגישים הורים היום, שהדרישות מהתלמידים הולכות ויורדות? זאת אומרת שפעם ביקשו מהם בחמש יחידות כמות של חומר, והיום הרבה פחות. אני חושב שזה לגמרי לא מדויק. בשנים האחרונות, הבחינות במתמטיקה אולי הן עם פחות טכניקה, אבל יותר הבנה. תלמיד לא יכול היום להצליח בחמש יחידות, רק על סמך שהוא ילמד נוסחאות. הוא חייב גישה יצירתית והבנה תיאורטית של החומר. אני לא חושב שהרמה ירדה. כלומר, אתה לא תומך במשפט דור הולך ופוחת. לא, אני לא תומך. אני מורה בישראל כבר 58 שנים. באותו בית ספר. באותו בית ספר 58, וואו. תגיד, מה השתנה בתלמידים ביחס שלהם למתמטיקה? זה נכון שיש יותר חרדת מספרים ונעלמים מפעם? כאילו, זה כמעט נהיה אופנתי לסנוע מתמטיקה. תראה, הדבר החשוב שפנו למתמטיקה גם שכבות שפעם לא היו פונים. פעם למדו מתמטיקה רק תלמידים אליטיסטים. היום חלק גדול מהתלמידים לומדים חמש יחידות. זה יוצר קושי, אבל זה יוצר גם אתגרים. מה אתה אוהב במתמטיקה במיוחד, שמעון גרינהויז? אני אוהב במתמטיקה בעיקר אם אתה מכיר פרק של מספרים קומפלקסיים, מרוכבים. שפעם מי שהעלה את הרעיון של זה, זה נחשב לאיש רע. מה זה, מספרים מרוכבים זה עם השורש של מינוס אחת, לא? נכון, וואו, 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 יפה. יש כאן התלמיד ומצטיין בכיתה, כי אני את היחידות שלי, זה היה 4, אני חושב כבר הספקתי... לא התחברתי. לא כל כך מכובד, כי אני למדתי 5, אבל אני ירדתי לבחינה ב-4, כי אני לא כך הסתדרתי. לא ירדת, עברת. עברתי. ירד. תודה, איזה עידוד אחרי כבר הרבה שנים. תגיד, אבל כי מספרים מרוכבים למשל, זה בדיוק הדוגמה לכל מה שמי שלא אוהב מתמטיקה לא מבין, אומר רגע, מינוס אחת אין איזה שורש, לימדתם אותנו 11 שנה שלא יכול להיות שורש למספר שלילי. עכשיו את אומרים שיש דבר כזה, קוראים לו I כדי להבהיר אותנו. זה מראה שהכל מה שלמדנו, בדיוק. זה לא הכל עוד. שיש דברים, זה מראה על עוצמה של המוח האנושי, מה שהוא יודע לפתח, ומראה גם את המגבלות של המוח. טוב, אני רוצה לשאול איזה מין מורה אתה בכיתה, בוא נעזור רגע את המתמטיקה. כשתלמידים מפריעים, מה אתה עושה?
אני לא מכיר את המושג הזה. אין לי תלמידים שמפריעים. אני בכיתה דיקטטור, אבל דיקטטור ליברלי. מה זה דיקטטור? מרשה לתלמידים לנשום. מרשה לתלמידים לנשום. תודה רבה. מה זה אומר? אפשר לשתות, אפשר לדבר? זה אומר שהם מקשיבים לי, אני חייב לראות 35 תלמידים, אני חייב לראות 70 עיניים. ברגע שאני תמיד קצת לא מסתכל עליי, אני כנראה בן אדם לא כל כך נורמלי. תגיד, אני חש שאני מאבד אותו. ועכשיו שהפר, לא רק זה, גם עכשיו כשהפר הוא 70 שנה מהתלמידים שלך, אתה מרגיש שהמשמעת מתרופפת? שמקשיבים לך פחות? אני לא חש את זה. אני לא מכיר את המושג הזה משמעת. אני לא מבין מה. לא הוצאת אף פעם תלמיד מהכיתה? קורה שאני, אם תלמיד, נגיד, הוריד את העיניים, אני מתרגז ואומר, צא מהכיתה. אבל עד שהוא מגיע לדלת, הבטן שלי מתחילה לחוב, ואני אומר לו, שב ותחשוב שאני הוצאתי אותך. וואה, אלוהים. וואו. מפחיד. לא פשוט להיות אצלך תלמיד. כן. תגיד, אבל אני חושב מאוד פשוט. בעיקר אני מקדם את הבנות. ועדיין אתה עומד, למה דווקא את הבנות? מה רע בתלמידים הבנים? כי במשך דורות רבים האנשים סבלו מחוסר שוויון. אני חושב שצריכים לקדם אותם. רוב הכיתה אצלך שלומדת מתמטיקה זה בנות? לא. יותר ממחצית. באמת? מה אתה אומר לו? הנה, אתה רואה, העולם השתנה. פעם זה היה יותר תלמידים בנים מבנות בתחום המתמטיקה המוגברת. לא יודע, לא אני שיצרתי את זה, אבל ככה התקבל. אני לא מציע לתלמיד לעבור מחמיש לארבע. מרגרינו, יש לי בשבילך חידה למתמטיקה. מורה למתמטיקה יוצא בגיל 18 לבית הספר. כעבור 70 שנה, כמה שנות הוראה עוד נותרו לו? כמה שאלוהים נתן לנו מספר דפיקות לב. אבל אתה לא פורש. אתה לא פורש, אבל. אני לא פורש. אני לא פורש, ואני עובד 5 ימים בשבוע. יום אחד חופשי, זה היום הקשה שלי. וואו. מעניין. והיום בגרות במתמטיקה, צריך לומר. ואני נכנסתי למתמטיקה, לא חלמתי להיות מורה. זאת אומרת, זה לא אהבה ממבט ראשון, אבל זה נהפך לאהבה טוטלית. יפה. אני חש שאני, יש לי חוזה לא כתוב עם התלמיד, ואני חייב טוטלית להתמסר ולקדם אותו, בתחום שלו, ביכולות שלו, 5 או 4 או 3. שמעון גרינהאוז, מורה למתמטיקה תיכון עמל בפתח תקווה, בן 88, היה תענוג לשוחח איתך, והרבה בריאות והצלחה. גם לי, גם לי, ואני מעריך מאוד אותך. וגם את העמית שלך. תודה רבה. תודה רבה שלא קיפחת אותו. כל טוב. להתראות. נראה לי שאותך הוא מעריך יותר. יכול להיות. ככה זה ישתמע לפחות. לא נורא. אני לא נעלב. יפה. כמה מתי קיבלת בבגרות? בבגרות 90, אבל 4 יחידות. יפה מאוד. כמה אתה קיבלת? 99. טוב, וואו, ב5 יחידות. כן. כל הכבוד. אילן ליאור ערך, אבל אני, סבא שלי מורה למתמטיקה, לא יכולתי לחזור הביתה עם פחות. גל ויצנר, שיר עזרף, אילן ליאור, אלה אברהם, שחר אמרה, מוטי זדה, תכף יועז הנדל וניצן הורוביץ, ונגמר לנו הזמן, שבת שלום. שבת שלום.